זה הזמן לעבור לחוויית הוראה ולמידה אחרת. בואו לגלות את הילקוט הדיגיטלי. אתר אינטרנטי הכולל את כל מה שמורים ותלמידים צריכים תחת קורת גג אחת. ספרי לימוד דיגיטליים מלאים בהדמיות מרתקות. פליטה של גזים, לבה ואפר געשי. אנרגיה טובה, אנרגיה תנועה. וכישורים לעולמות עשירים בתוכן. הדרך הטובה ביותר להביא את התלמידים שלכם הכי קרוב שאפשר לחומרי הלימוד. המרכז לטכנולוגיה חינוכית מציע לכם את השילוב האידיאלי, יתרונות הטכנולוגיה המתקדמת ותוכן איכותי עם המגע האישי של המורה שאין לו תחליף. הילקוט הדיגיטלי מאפשר לכם להתאים את התוכן ליכולות השונות של התלמידים ובמקביל להכין אותם לחיים ולסביבת העבודה העתידית. הילקוט הדיגיטלי כולל גם מערכת מתקדמת וקלה לתפעול לניהול למידה. מערכת המאפשרת למורה להכין את השיעור, לבדוק את שיעורי הבית, להפיק דוחות ולתת מענה אישי לכל תלמיד. הילקוט הדיגיטלי. לימודים במאה ה-21.